שיחות הגרעין בין איראן לארצות הברית נכשלו בז'נבה, אבל זו ההזדמנות לספר לכם איך הפכה העיר למרכז ניטרלי שבה שני אויבים מתיישבים לדבר. הכל מתחיל ב-1863 כשז'אן אנרי דונן, זוכה פרס הנובל הראשון, מקים בז'נבה את הצלב האדום, אחרי שראה את זוועות המלחמה באירופה, ומאז שוויץ מתחילה לבנות לעצמה שם של מקום ניטרלי. ב-1920, אחרי מלחמת העולם הראשונה, מוקם כאן גם חבר הלאומים, שזו הגרסה המוקדמת של האום, וז'נבה תופסת תאוצה כמקום שבו אויבים מרים מצליחים לשבת ביחד באותו חדר ולדבר. כיום, תאהבו את הארגונים האלה או לא, יושבים כאן ארגון הבריאות העולמי, ארגון הסחר העולמי, נציבות האום לפליטים, המרכז הגדול בעולם לחקר חלקיקים הסרן ועוד רבים. כל אלה יצרו ריכוז נדיר של מוסדות בינלאומיים שמושכים שוב ושוב שיחות רגישות, כולל אלה של הגרעין בין איראן לארצות הברית. אז למה פה ולא בניו יורק? כידוע, אחרי מלחמת העולם השנייה מטה האום עבר לארצות הברית, אבל רבים מסרבים לראות במקום זירה ניטרלית, וכך ז'נבה הפכה לזירה המשנית והשקטה של הדיפלומטיה. גם בהקשר הישראלי הגעו לכאן לא מעט פעמים. ב-73 התקיימו בעיר מגעי הפיוס לאחר מלחמת יום הכיפורים, וב-2003 הושקע יוזמת ז'נבה לשלום בהובלת יוסי ביילין. אפילו לאחרונה, אחרי שהוויזה הדיפלומטית של אבו מאזן לאום נשללה, הוא שקל לקדם כינוס בינלאומי בז'נבה, אבל בסוף פחד להרגיז יותר מדי את האמריקאים. אז בפעם הבאה שאתם שומעים על שיחות בז'נבה, תבינו שזה לא במקרה, ואם אתם רוצים לראות הכל מקרוב, הצטרפו לסיור של קולונטורס בעברית בעיר, אנחנו מחכים לכם.